אומר ככה, אם אדם יכול לקרב 1,000 יהודים, כן? הוא יקרב 999. הוא יקרב להר בגן עדן, אבל השלוחות שלו לא מילא. נתנו לו כוחות לערב, הוא לא ניצל את הכוחות שלו. זה משהו מביא. אדם לא מנצל את כל הזמן שלו, את כל הכוחות שלו, הוא מועל בשליחות של הקדוש ברוך הוא. היום מגיע לכאן למעלה שליחות, זה כמו שאתה שלח מישהו שליח, יקנה לך סחורה, ונתת לו כסף, ולא ניצל, הוא נותן עם הכסף, הולך לאיבוד. הדרך. הקדוש ברוך הוא נותן אדם זמן, כוחות, שימלאו לשליחות. אם אדם לא עושה את זה, הוא לא מילא את השליחות. יבוא לבן אדם, שאל אותו, אתה מוכן למכור מהחיים שלך שנה, שנתיים? אומר לו, $1,000,000. מישהו מוכן לעשות את זה? אני לא מאמין שבן אדם אחד בעולם יהיה מוכן לעשות את זה. ואדם זורק מהחיים שלו בחינם, זמן. אתה לא מוכן למכור מהחיים שלך, כן? למרות ששם לא יכול להון תאפות, לא מוכן. אדם לא צריך להיות כל רגע שהוא חי, זה לא כסף, זה אי אפשר להעריך את זה. אדם לוקח מהחיים שלו בידיים וזרק אותו לפח. זה מה שקורה, אדם לא מנצל את הזמן שלו. כי זמן שלו מנצל לתאלס, לקדושה, זה זריקה לפח. הזמן הולך לפח. אדם צריך להציל כל רגע שיש לו, כל כוח שיש לו. אדם יש לו כוח, כסף שיש לו, לא משנה מה, כל דבר שיש לאדם, חייב להיות מנוצל. כי זה התאלה של הדברים. כל נברא בשביל הקדוש ברוך הוא, בראשית, בשביל יצור, בשביל התורה. אדם בא לכאן, למד את השליחות הזאת, דבר לבירורים. אם אדם לא מנצל כוח, מקום, זמן, מה שיהיה, לא מנצל אותו, אז הוא מועל בשליח, אז הוא בזבז כוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לו ולא ניצל אותו. אז מי לבשליח? אדם יש לו שוטר בביזנס, כן? יום אחד תופס את השני שחסר פה הרבה כסף, איפה אתה? אתה מיד מתחיל למשפטים, בינתיים, כן? אנחנו שוטפים, 3 שוטפים באודם, כן? נתן לך כך וכך כסף, כך וכך זמן, כך וכך מקום, תעצל מזה משהו. ביר בתחתונים, אדם לא מנצל, הוא מועל בשליחס.